מאז נטמן הרב יצחק כדורי, זכר צדיק לברכה, בחלקת ענק בהר המנוחות, החל מאיר מלכה, מקים הקרן להנצחתו, לשקוד על אתר זיכרון לטובת מאמיניו. ואכן, מדי יום מגיעים מאות מחסידיו למקום. אתמול לפנות בוקר, או היום לפנות בוקר, החליט בנו של הרב לטבוע את זיכרון האב. מלווה במאבטחים וחסידים, הם פירקו ובנו מחדש את חלקת הקבר. אלישע בן קימון מביא תמונות בלעדיות, המבצע הסוער הזה. פירקו אותו לגמרי. מאיר מלכה, אני מבקש תודיע לדודי, מהר לבוא לפה, פירקו את הקבר. מהר, אני מבקש ממך, מהר, אני מבקש לעצור פה את האנשים. כשכולו אחוז בעלה, גילה מאיר מלכה כי הציון שבנה לפני כ-5 שנים על קברו של המקובל יצחק כדורי נהרס. סיוון, את יכולה בבקשה לשלוח לי פה ניידת דחוף? לגבעת שאול, לגבעת שאול, פירקו פה את הקבר של הרב כדורי. אני מבקש פה דחוף לעצור פה את האנשים. אל תשאלי אותי מה הבעיה, אני מבקש. פירקו את הקבר של הרב כדורי, אני מבקש פה לעצור פה מיד את האנשים האלה. פעולת הפירוק החלה כמה שעות קודם לכן, לאחר תכנון של חודשיים. בבית משפחת כדורי החליטו לשים קץ לשלטונו של מלכה במקום, ותכננו את ביצוע הפעולה עד לפרטים הקטנים. אנחנו לא צופים שהולך להיות איזה שהם בעיות כאלו או אחרות, אבל בגלל שאנחנו מכירים את הבן אדם, ואנחנו יודעים מה הוא יכול לעשות ומה הוא מסוגל לעשות, התפקיד שלכם הוא דבר פשוט מאוד. הוא להיות מעין כוח הרתעה. שלא יוכלו לעשות פרובוקציות בפנים? כן, גם מאבטחים גויסו ופועלים ואפילו כמה מקובלים שנתנו את ברכתם. חשוב להבין כי פירוק ציון קבר באיכות כזה של מקובל בסדר גודל של הרב כדורי רגישה מאוד לבני המשפחה ששמרו על איפוק למרות התלהמותו של מלכה. אני לא נותן לכם לבנות פה. אתם יכולים לחלום לבנות פה. עכשיו אני משתולל, הפועל לא יבנו. תראה תלמידי חכמים איך מבזים אותם, מה עושים בהם. תסתכל. במלל מביאים אותם. לא מתאים לך, תלך מפה, תאמין לי. הרב, חבל לך שאתה עומד פה. אתם מתערבים שאתם עומדים פה, שאתה רואה את ביזיון של הרב כדורי ולא מתערב, אתה יודע, בורא העולם לא יסלח לך. לא יסלח לך. כל הקבלה שלך שאתה לומד לא שווה כלום. אל תגיד לי מה לעשות. אל תגיד לי מה לעשות. אדוני, די. מי רב? אתה רב. אתה רב. תסתום את הפה שלך, מי אתה בכלל? בוא, תירגע, די. למה, אתם מפרקים מקום כזה ואני ארגע, כן? את יכולה להירגע אם מפרקים לך את המקום שלך? וכאן נכנסת השאלה למי שייך באמת המקום. זה הפולש? אני הפולש? סתם שאלתי. אני הפולש, אולי אתה הפולש. ואתה יודע מה, מי שפרק פה בורא, אולי מפרק אותו. לא יגמור את שנתו בעזרת השם. אתה צרצף הפירוק. מה שאתה ששומע? שאתה שלך? היה פה משטרה לפני כמה חודשים, רצו לפרק, אמר לו מי שיגע פה, כולם במעצר. מלכה שטוען כי היה אחד מתלמידיו של הרב, ופוקד את המקום מדי יום, מוכר קמעות וסגולות בשמו של המקובל, ובני משפחתו שמנסים כבר כמה שנים לפתור את הסכסוך. עד היום עשו במקום הזה מה שרוצים, השתלטו בו, עשו מכירות לא חוקיות, היה אסור למכור פה את כל מה שמכרו פה, הבטיחו לאנשים דברים שלא היו קיימים, השתמשו בשם הרב שלא משתמשים, אנחנו פירקנו את כל המקום הזה. המקום הזה ייבנה מיידי, עם סיום הפירוק, ייבנה מבנה חדש, יפה, מסודר, כחוק. זה המקום ששייך לנו, זה הקבר של מורבי ומורת אמי שקבורים שם, זה שייך לנו וזה חוזר אלינו ואנחנו מטפל בזה טוב לטובת עם ישראל. חלפו כמה דקות והמשטרה הגיעה ולאחר דין ודברים עם מלכה ונציגי משפחת כדורי נעצרה בניית המבנה החדש, הפועלים לקחו הפסקה ושני הצדדים נלקחו למגרש הרוסים להמשך פירור. הצגנו את כל האישורים שיש לנו מעיריית ירושלים, מחברת קדישה, נמסר לנו שמבחינתם הם לא עוצרים את העבודה, העבודה ממשיכה להימשך כרגיל. ובעזרת השם אנחנו נסיים היום את השלב הראשוני של בנייה של המבנה. 6 שנים לאחר שנפטר ו5 שנים מאז נבנה ציון הקבר, נבנה במקום ציון קבר חדש שעליו חתומים בני משפחתו של המקובל. אולי זו עוד מערכה במלחמה חסרת פשרות, או שאולי זה סוף למשהו שבכלל לא היה צריך להתחיל.